עכשיו אני רוצה להביא סיפור מיוחד. קודם כל שתנסו להפנים בראש, כי לא תראו את זה היום. מה שאתם נמצאים, אתם נמצאים על גדה מלאכותית. זה לא טבע, למרות שזה נראה אשכרה טבע, ככה זה, ואלוהים, זה לא מה שאלוהים עשה. אין ספק ששדה נחמיה היא קהילה בצמיחה. אני חושב שהפעילות המאוד יפה שאורגנה היום, שאפשרה לחבר'ה החדשים בהדרכת התושבים הוותיקים להכיר את שדה נחמיה, את חוליות, את המורשת, את המקומות ואת הזהות הייחודית של הקיבוץ הזה, מחברת אותם לקהילה, קהילה שהיא בקהילה בצמיחה, קהילה שהיא קהילה בהתחדשות ובהשתנות. לקחו אותי מתי גם אני